קומבייל זה לייפסטיל, ולייפסטיל כל פעם שאתם הורגים מישהו, אתם מקבלים לב. כל פעם שאתם מתים, אתם מאבדים לב. ואם אתם מאבדים לכם את כל הלבבות, אתם מקבלים בן מהשרת. וזה הפרק השני, ככה שאתם תמיד יכולים לראות את הפרק הראשון ולהבין איך יש לנו את כל הדברים האלה ואת כל הלבבות. כאילו, הם לוקחים לנו את כל הלוט, זה הורגים לנו את כולם. הם לא מוצאו את התיבה הסודית, איך הם ייקחו את הלוט? אבל, לא יודע מה, התיבות שלנו. יש את התיבות שמחוץ. אין שם הרבה דברים, אחי. יש יחסית הרבה. ואחי, אנחנו מהבלוקים מהבייס ואין פה את הלייר שלהם. כי אם כן, זה היה ממש קרוב, אחי. אוקיי, לייר של כפיר. מה? הלייר השני של כפיר. אני לא צוחק, אחי. הם פה. הורגים אותם. תאכל גולדן אפל, תאכל גולדן. אחי, הם פה. איפה הם? אחי, הם פה למטה. לא, הם לא פה. הנה, למטה. ג'וני מת. אני חסמתי, אחי. הרגי ג'וני. לא, אני מת. ניחל נודג'. הם פה, כולם פה, אחי, כולם פה. תעזור לי, אני מת. אני מת, אחי, הם נוקמים בנו, אני מת. אתה עוזר לי? אחי, אני כאן. הרגת את ג'וני? כן. הדברים, תיקח להם את הדברים, אני בורח פה. אחי, ארמור וכזה. זה איפה למעלה? למעלה, אחי, הוא בוויליג'רים. איפה שם? הוויליג'רים שלנו. הוא לא פה. הוא כן שם. איפה שהוויליג'רים? אחי למעלה? לא, למטה, מתחת. הוא יצא. הנה. אחי, הוא עושה קומבט לא אבל. הנה הוא. כמה האמת? אחי, יש לי עליי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, הרגתי אותו.
טוב. אני תוקף. אני תוקף. יכול להיות שהוא שם לב עליו, עכשיו הוא ברח. הנה הוא. אוקיי, הנה הוא. הנה, אני תוקף. אוקיי, הוא בורח. אני תוקף, אני הורג את הנראה לי, אני הורג. הוא זרק פרל, אני עליו. אני עליו. יש לו, אני מקווה שאין לו הרבה פרלים. טוב, גם לי יש הרבה. הכל טוב. אוקיי, הוא בורח. יש, הוא מת! כלי שלי? יש. הוא שם נראה לי. עכשיו יש לו, הנה הוא. ממש פה. יכול להרוג אותו עוד פעם. אחרי זה אני לא יכול להרוג אותו עוד פעם. איפה הוא? הוא לפני שנייה היה פה. אני לא אתן לו לברוח. איפה הוא היה? לא. אוקיי, אני צריך להרוג אותו עוד פעם. הנה. אוקיי, הוא מת. יאללה, קיל אחרון. ג'י. יש פה עוד מישהו! אומייגאד! יש פה עוד מישהו. פרל. יש פה עוד מישהו. זה לא... יש פה מלא אנשים. יש לו גם פרלים, אבל הוא מת. בטוח מת. יש לי גם, הכל טוב. הוא מת. יש! 19 לבבות! היה. אוי לא, אני לא. אוי לא, אחי! תמות. אתה מת, אין לך סיכוי. אני אגיע ל-20 לבבות. אני אגיע פה ל-20 לבבות! טוב, יריפו את הבייס, באתי לעשות לכם פה סיור, פתאום אני רואה פה הכל מוגרף, כל הוויג'רים מתו, כל החוות כאן נהרסו, לא יודע מי הרס את זה. חברים, זה הבייס. עברתי בזמן. פה יש לנו שער לפורטל, חסמנו את זה כי כל פעם הוויג'רים הולכים לשם. פה יש לנו את החוות סטרינג דופר. פה יש לנו מים אינסופיים. יש את האזור של השיקויים, את האזור של הטבעות, את האזור של המיטות, הוויג'רים. פה יש שוקר קיין, חוות שוקר קיין קטנה. ופה יש את האזור של האינשלטינג טייבל.